והמון תמיד מגיע אחד. ולתמיד שכה, מתגיע אחד, ולעשים למהר. בין ומעשים, בין ולהיות. ובחלה, הבאה. מתוך סיפור, זה מצבו לרוב המילים. רוב האנשים אינם משתנה. הם יכולים משתנה, הם חייבים משתנה, אבל אינם משתנה. אדם שהוא עצבני, מסוג העצבני יותר ויותר. אדם שהוא הרב, לא שומעים. לא שומעים, הרב. בזום לא שומעים, סליחה. עכשיו שומעים? עכשיו שומעים הרב, תודה, סליחה על ההפרעה. ברוכים תהיו. אדם שהוא מלא חסד, הוא מלא חסד כל החיים. אדם שהוא מעליב, הוא מעליב כל החיים. וכן הלאה. ככה המציאות. שאדם שבוי הרגלים. אם הוא שבוי הרגלים טובים, מה טוב? כמו שאומרים בתפילה בבוקר, בתרגילנו בתורתך. ילד קטן, משתדלים, להכניס בו הרגלים טובים. מתוך התבססות על המציאות הזאת, שרוב האנשים אינם משתנים. לכן צריך להשתנות כשאדם הוא צעיר. כל שהוא צעיר, יותר יכול להשתנות. בודדים הם אנשים שמשנים את דעותיהם ואת מעשיהם. אף על פי שאדם שיש לו רב והוא קשור לו מאוד ונותן בו אמון רב ונפשו קשורה בנפשו, הוא יכול להשתנות גם בגיל 20, 30, 40, 50, 60, 70. ואפילו אם הרב הזה הוא מת, כמו מסילת ישרים, גם הוא יכול להשתנות. אבל זה נדיר. רוב האנשים הם עקשנים. ועם ישראל הוא עקשן בריבוע. כמו שכתוב, עם קשה עורף.
אבל כמובן, כמו כל תכונה, היא יכולה להיות לטובה או לרעה. יש אדם הוא עקשן להרע, יש אדם הוא עקשן בשטויות, כמו הבדיחה שמצאו שלד בארון. מה זה? זה אדם עקשן ששיחק מחבואים וניצח. ויש עקשן בדברים טובים. עקשן בתורה ובמצוות ובתפילה. עקשן ללמוד תורה גם בימי קורונה. עקשן ללמוד להתפלל בכוונה גם אם מחשבות תוקפות אותו. כמובן פה הוא לא נגד העקשנות הזאת. פה זה עקשנות שתפוסה בחבלי חטאת. למה האדם הוא עקשן? הוא חייב להרגיש יציב. אם הוא משתנה, יש לו הרגשה שאין לו מציאות. אבל כל זה מתעלם מגורם אחד, מהנשמה. הנשמה האלוקית, השקפה חומרנית, יש רק גוף. בפסיכולוגיה היא תוצר הגוף, היא תוצר המוח, אבל אנחנו אומרים יש לאדם נשמה. ומי שנאמן לנשמה הוא בן חורין. ומי שלא נאמן לנשמה הוא עבד. בבוקר אומרים שלא עשה אני עבד, הרב קוק שם מסביר בסידור לתריה, שייתכן אדם שהוא עבד מבחינה מעמדית, כמו במצרים, אבל רוחו חופשית בקרבו. ייתכן אדם שהוא בן חורי מבחינה מעמדית, אבל הוא עבד לנטיות. הוא עבד ליצרה. פה הוא לא מסביר איך יוצאים מזה. אבל ראשית היציאה זה להבין שזה לא נורמלי, שזה מחלה, ושאפשר לצאת מזה. אחר כך נראה איך נצא מזה. העקשנות לעמוד תמיד בדעה אחת ולהתמך בה בחבלי החטאת. הוא קשור לדעה הזאת בחבלים קשים, זה פסוק חבלי חטאת שנעשו למנהג. מנהג אותיות גיהינום. כמובן יש גם מנהג טוב. רמב"ם הלכות מאמרים פרק א' הלכה א', הסנהדרין בודק את המנהגים. זה מנהג שנהג עם ישראל, זה מנהג מעולה, יישר כוח, זה עכשיו יהיה לך. וזה מנהג רע שצריך ללכת נגדו. רמ"א אומר, מנהג רע להכות המן ולהפריע לקריאת המגילה. אבל אל תריב על זה, אל תריב, עזוב, עזוב. אם כל יום היו מכים בתפילה, כל התפילה, לא, זה במקום הזה. אל תעשה מזה. זה מנהג מטופש. מה זה אתה מכה? טוב. בין במעשים, בין בדעות. הוא לקוד בדעות מסוימות. היא מחלה. רמב"ם שמונה פרקים, כמו שיש מחלות הגוף, יש מחלות המחשבה, יש מחלות המידות, יש מחלות הנפשות, יש מחלות התכונות. יש, אדם יש לו פצע חד פעמי. אוי, היה לי פצע, הוא נעלם. זה לא מחלה.
אבל מחלה, כל המערכות משובשות ומזינות אחת את השנייה. זה מחלה. זה שיבוש תפעול האדם. הבא מתוך שיקוע בעבדות קשה. אם כן, כתוב פה הרבה ביטויים בקשר לחירות. קודם כתוב חבלי. אחר כך כתוב עבדות. אחר כך כתוב חירות. אחר כך כתוב חופש. אחר כך כתוב עוד פעם עבדות. הדור הזה הוא אוהב חירות. אבל אפשר לעשות עם זה דברים טובים ודברים רעים עם החירות. להיות עם חופשי בארצנו. או זה טוב. זה חירות טובה. יש גם חירות לא טובה. שאדם רוצה לעשות מה שהוא רוצה, ולא רוצה לקבל שום עקה, אז הוא שוקע בעמקי החטא. תלוי איזו חירות. פסח, יציאת מצרים, מה זה קשור לחמץ? סידור עולת ראייה, החמץ זה יצרה. אין חירות בלי לחסל את היצרה. אז הדור הזה, הוא אוהב חירות. בלי זה, לא הייתה הקמת מדינת ישראל וכל מסירות הנפש בשביל החירות. שיבת ציון ובניין הארץ והקמת המדינה והצבא בגלל אהבת החירות. כל דור יש לו אהבה אחרת, יש לו נקודת חוזק אחרת, שיכולה להיות לטוב או לרע. וצריך להשתמש בזה לטובה. אז כמו שאנחנו אוהבים חירות לאומית, צריך גם חירות רוחנית, כן? או, אז אמרנו, נכון, אתה צודק. אמרנו כבר בהתחלה שיש עקשנות, דברים טובים. עם קשי עורף, לטובה. עקשן, בתפילה, אף על פי שיש מחשבות מטרידות, ועקשן בלימוד תורה, אף על פי שיש קורונה, נכון, אתה צודק. ודאי. כמו כל דבר, שהשם ברא בעולמו, הוא כלהט החרב ומתהפך. ופה הוא כתוב שהוא עקשן בגלל שהוא שבוי במנהגים והרגלים. נכון, אתה צודק, אז אמרנו, תרגילנו בתורתך. וצריך להכניס לילד הרגלים טובים. נכון מאוד. כמו כל דבר, החירות היא צריכה בדיקה. אם הביאה ברכה או לא ברכה. פה מדובר על עקשנות של חבלי חטאת, עבדות קשה. מה זה עבדות? מי שנאמן לנשמה הוא בן חורין. מי שלא נאמן לנשמה הוא לא בן חורין. למה אתה מעשן? כי אני רוצה, אני עושה מה שאני רוצה. לא נכון, אתה לא רוצה. הגוף לא רוצה. זה הורס את הגוף. מה אתה לא מבין? יש סברה לומר, שאישון זה טוב. כן, בהתחלה לא ידעו כלום, חשבו שאישון זה מועיל לעיכול. ולכן, כי ודאי, אדם מעשן, עולה לו למוח החומרים, שהם כמו סמים, אז הוא מרגיש לו. אז חשבו שזה עוזר לעיכול. עד כדי כך שפוסקים אמרו, שמותר לעשן ביום טוב, כי מותר ביום טוב רק מה ששווה לו כל נפש, ורק עשירים ישנו, כי זה על הכסף. לא, עישון זה טוב לכל,
עניים אין להם כסף, אבל העישון הוא מעולה. והיו גם גדולי ישראל שישנו, עד שנעשו כל המחקרים לפני הרבה זמן, 100 שנה או משהו, וגילו שזה אסון עולמי. כל שנה מתים מעישון 500,000 אנשים. פחות מהקורונה. אבל יותר מדברים אחרים. באמת, הוא לא בן חורי. אני מעשן כי אני רוצה. ואתה מסוגל לרצות, לא לרצות? לא. אז אתה עבד. עבדות קשה. שינה מניחה את אור החירות. עבדים, אגדת פסח, מתחיל בגנות, מסיים בשבח. מחלוקת רב ושמואל. מה זה גנות? עבדים היינו. מה זה שבח? חירות. מה זה גנות? עובדי עבודה זרה. מה זה שבח? קרבנו לעבוד. כלומר, יש גנות רוחנית, עבודה זרה, ויש גנות לאומית, עבדות למצרים. וכנגד זה יש גם חירות. אז יש חירות לאומית, יש חירות רוחנית. כיוון שהדור הזה אוהב חירות, גם אצל הגויים. גם אצל הגויים היו הרבה מאוד תנועות לאומיות של חירות. הרבה עמים לחמו על החירות שלהם. אמר אדמור מגור, אני לא מבין. הפולנים הרורים האלה, הם אוסרים נפשם על ארצם, ואנחנו על ארץ הקודש לא מוסרים נפשנו, איך זה יכול להיות? אני מפחד, הוא אומר, שיהיה קטרוג גדול בשמיים נגדי. טוב, אז עוד לא עמדה על הפרק הקמת מדינה, אבל כן, יישוב הארץ, ועלייה לארץ, באמת חסידי גור, הרבה עלו לארץ, יישבו את הארץ, הקימו פה מפעלים וכו'. אז זה רוח שנשבה בכל המין האנושי, וגם בנו, ועדיין נושבת. איך זה נושב? גם מובן, מי שעוסק בהיסטוריה, מטריאליסטית, יסביר תהליכים. אנחנו יודעים שזה נשמות. ריבונו של עולם ברא נשמות כאלה, של חירות. וכיוון שכן, כיוון שאדם אוהב חירות, צריך להסביר לו שתשובה זה חירות. אז הוא יהיה בעד תשובה. ככה משכנים אנשים. אם אדם אוהב חתולים, אני אומר לו, צריך לעשות את זה, יהיה טוב לחתולים. אני עושה. אז אדם אוהב, תעשה תשובה, שאלה. אז זה סתם רמייה. סתם הוא מספר סיפורים לאנשים, שתשובה זה חירות. שתי תשובות. א', זה באמת חירות. כי זה להיות נאמן לנשמתו. ב', זה כתוב שתשובה היא חירות. איפה? כמובן בספר הזוהר. אלמא דחירו. כל המקורות של הספרים האלה, של הרב קוק, זה הזוהר והריזל ועוד כמה. אלמא דחירו. הספר הזה זה תשובה על מעלמא דחירו. זה גם מופיע בספר הזה, הביטוי הזה פעם אחת, אבל לא זוכר איפה. אפשר לחפש במחשב. יש תשובה טבעית, היא לא עלמא דחירו. אלא אדם מציק לו, זה
מציק לו לעשות תשובה, מציק לו לא לעשות תשובה, מציק לא לעשות תשובה יותר מציק. זה נקרא תשובה טבעית. יש תשובה אמונית. הוא מאמין. הוא מאמין בתורה, הוא מאמין בנביאים. אז הוא מאמין שצריך לעשות תשובה, וכיוון שיהודי ירא שמיים וממושמע, אז הוא עושה. אחר כך יש התשובה השכלית, שנקראת גם תשובה אילאה, שנקראת גם תשובה מאהבה, שזה הנושא של הספר הזה. זה לא שולל את שתי התשובות הראשונות. והתשובה הזאת היא תשובה מעלמא דחירו. איך אדם מגיע לזה? מתוך שהוא מבין. הוא מבין שהטוב הוא טוב. הוא מבין שהטוב הוא אמת. הוא מבין שהוא אוהב את הטוב. ואז הוא עושה תשובה. זה תשובה מעלמא דחירו. או, אם אתם רוצים, ניסוח אחר. אמרנו, תשובה שכלית, תשובה מאהבה. שכחתי תשובה מאהבה. תשובה מאהבה, תשובה הילאה, תשובה לשם שמיים, תשובה שבאה מעולם הבינה. זה גם כתוב בסתרי תורה. זה כבר מופיע בספר הזה, כמובן שכחתי איפה. מה? י' א'. י' א' בהתחלה. מצד הבינה התשובה באה. אין זוהר, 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 זה תומר דבורה. טוב, אנחנו יודעים את זה. זה גמרא מגילה י' ז' עמוד ב'. אתה חונן לאדם דעת ומלמד אנוש בינה. הלאה. השיבין, אבל הוא עושה בתשובה. אומרת הגמרא, אחרי הבינה באה תשובה. נו, אז למה אני צריך את הרב קוק ואת ספר הזוהר, זה כתוב בגמרא. כל סודות התורה כתובים בגמרא. אבל הם כתובים בצורה סודית. כל הנסתר נמצא בגמרא. אבל הוא נסתר. לא שמים לב. אז אם זה ככה, אולי נלמד גמרא ולא נלמד זוהר. זה רעיון. יותר טוב ללמוד גמרא ולהבין גמרא מאשר לא להבין ספר הזוהר. אז זו תשובה מצד הבינה, מצד ההבנה. יש עוד יותר גבוה מבינה מצד החוכמה, יש עוד יותר גבוה מצד הכתר. טוב, נגיע לזה. אז זה מחלה, זה מצב לא נורמלי, אבל מתוך שיקוע בעבדות קשה, שינה מניחה את אור החירות של התשובה על העיר, בעוצם חילה. כי התשובה היא שואפת לחופש מקורי אמיתי. יש חופש לא אמיתי. יש לי חופש לעשן סיגריה, זה לא חופש. זה לא חופש מקורי. זה אחרי שאני חולה, אני בן חורין, להיצמד למחלה שלי. שהוא החופש האלוקי. מה זה חופש אלוקי? ריבונו של עולם, הוא חופשי. מתי דיברנו על זה? יום חמישי. איך הקדוש ברוך הוא מסדר שהארון שיותר גדול מקודש הקודשים הוא בפנים. הרי זה סותר חוקי אריתמטיקה. הוא חופשי מחוקי אריתמטיקה. הוא לא... הוא בן חורין. הוא מתנסה בחופשו מעל כל צמצומי הוויה. י' כ' ו' כ' היה, הווה ויהיה. הוא משוחרר מן הזמן. אז זה החופש האלוקי. אבל
אבל יש גם באדם חופש אלוקי. יש באדם נשמה אלוקי. משהו אלוקי. שאין לה מלאכים. ואין לה בהם. מן דבפך, מגופו נפח. ויפח באפיו נשמת חיים. השם נפח באדם, נשמת חיים, מביא בספר התניא בהתחלה, מי שנפח, נפח מתוכו. מקור בזוהר. איפה זה כתוב בזוהר? כתוב מפרשים של ספר התניא שהם לא יודעים. אולי הייתה לו גרסר, לא משנה. אז השם נפח משהו משלו באדם, הוא היחיד. גם מלאכים לא. מלאכים אינם בני חורים. הם משועבדים לעשות דברים עליונים, נשגבים, קדושים וטהורים. והבהמה היא משועבדת להיות חומרנית. אין להם חירות. אדם יש לו חירות. מכאן תשובה לכל המתייאשים, לא אצליח, כל כך הרבה פעמים ניסיתי ולא הצלחתי, אני נופל כל הזמן, אני לא אצליח, וכו' וכו'. זה תכסיס של היצר הרע. היצר הרע הוא עובד קשה, לפעמים הוא עייף, אז במקום לומר זה יצר רע, זה יצר רע, הוא אומר אדם, לא תצליח, כל כך הרבה פעמים ניסית, ולא הצלחת, גם הפעם לא תצליח, חבל, חבל על המאמץ, חבל. ואדם אז מפסיק להילחם, היצר הרע יוצא לחלט, האדם עובד בשבילו. זה האויב הכי גדול של האדם, הייאוש. מי אמר את זה? אני כבר לא זוכר. אחד מגדולי החסידים. אבל מובן. הוא לא מאמין שיש בו חופש אלוקי. שאין אמו שום אמנה. אז אני יכול להיות כמו הגאון מווילנה? לא. אבל אמרת יש חירות. יש חירות ביראת שמיים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ההוויה מתחלקת לשני חלקים. מצד אחד, הכל, מצד שני, יראת שמיים. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אתה לא יכול להיות חכם כמו הגאון מווילנה, אבל אתה יכול להיות ירא שמיים, כמו הגאון מווילנה. מה? לא? כן. הרמב"ם יותר חריף מזה. הלכות תשובה פרק ד', אתה יכול להיות צדיק כמו משה רבינו. סתם הוא מגזים. הוא לא מגזים, הרמב״ם לא כותב דרשות, זה הלכות, הוא יכול. אבל צריך שיאמין בזה, שזה אפשרי. אז זה לא אומר בדילוג. לאט, בדרגה, בקשנות, וזה מבוסס על זה שיש לאדם חופש אלוקי. חופש מוחלט. ביראת שמיים. ביראת שמיים הכוונה בלועזית בחירה חופשית, ביראת שמיים לעשות את הטוב ולא לעשות את הרע. ודאי לא בחירה חופשית להיות מוכשר במוזיקה, זה שייך לכל. הכל ביראת שמיים. לכן התשובה היא שואפת לחופש מקורי אמיתי. לעשות תשובה זה לחזור לחופש מקורי. הוא אומר במאמר מסע המחנות שנמצא במאמרי הראייה. אם אתה מדבר על תשובה, מדבר על הקירות.
חילונים אומרים, מה נראה תשובה? מה זה בשביל דתיים? אין להם מה לעשות וזה כזה. סמרטוטים, מסכנים, בחיינים, שיעשו תשובה. זה לא בשבילים. והדתיים אומרים, אנחנו צריכים לעשות תשובה, הרי אנחנו צדיקי הדור. הם, החילונים, הם צריכים לעשות תשובה. כיוון שכל אחד זורק על השני שהוא צריך לעשות תשובה, אז אף אחד לא עושה תשובה. לא צריך לומר לחילונים, עשה תשובה. צריך לומר לו, חזור אל החירות. זה אני מתפלל. אתה לחופש האלוקי. גם אם אני חילוני, אני יכול להגיע לחופש אלוקי. כן. אני בעד זה. איך עושים את זה? זה לא הנושא. קודם צריכה להיות הכרה. יש עוד זמן קצת. אם תן מבלדי מחשבת התשובה, מנוחתה וביטחונה, לא יוכל אדם למצוא מנוח, והחיים הרוחניים לא יוכלו להתפתח בעולם. מחשבת התשובה, הרעיון של התשובה, האידיאולוגיה של התשובה, השיטה של התשובה, השקפת עולם של התשובה, מנוחתה וביטחונה. ביטחונה הכוונה, זה בטוח, 1,000,000% שאפשר לעשות. מנוחתה הכוונה, אפשר לנוח בתשובה. לא חייבים ליפול מזה. לא יוכל אדם למצוא מנוח. נכון? היא נותנת לאדם מנוחה. והחיים הרוחניים לא יכולים להתפתח בעולם, כי אדם יגיד, לא נצליח. אנחנו מכירים את זה, זה כתוב בהקדמה. בהקדמה של הספר. בהקדמה שורה שלישית, שנייה. התשובה היא תופסת את החלק היותר גדול בתורה ובחיים, עליה בנויות כל התקוות האישיות הציבוריות. כל העתיד של הפרט ושל הכלל ושל העולם בנויים על תשובה. זה מה שכתוב. בלי תשובה, נדרוך על המקום. כמו שיש הרבה מאוד השקפות עולם, שהעולם לא ישתננו. תהנה ממה שיש. ככה אמרו עובדי עבודה זרה, זה מה יש, תהנה. יש פרק שנקרא ארבע שאיפות ייאוש והצלה בספר אורות הקודש. אחר כך זה מציק מה שאומרים עובדי עבודה זרה. ככה זה שום דבר להשתנה, תהנה, תהנה. כי הנשמה במצוקה. אז בא זרם אחר, הבודיזם, ייאוש. שום דבר לא יתקדם. הכל תקוע. הכל תקוע כבר מיליונים, מיליארדים שנים. כל מיליון שנה קופץ איזה צעיר מבני עקיבא רוצה לתקן. אחרי 100,000 שנה הוא מתקן. שום דבר לא ישתנה. אז מה אתה מציע? להתאבד. תודה על הרעיון. לא, אתה יכול להתאבד בלי להתאבד. יודע, כמו שסבון וסבון, איך אתה עושה? אתה יושב ישיבה מזרחית על הרצפה, ומתרוקן מעצמך בעצמך, על ידי עצמך מתוך עצמך. ואז אתה כאילו לא קיים. מתאבד בזאת. כל המרבה להתאבד,
הרי זה משובח. כמובן, זה לא הולך עם אמא, עם ילד קטן שבוכה, ויוכל לומר לו, אל תפריע, אני מתרוקנת מעצמי בעצם. אומרת לו, ואלה, את קוראת יותר מדי ספרים. טוב, אז זה בשביל צעיר שיש לו זמן פנוי, אז הוא אוהב להתרוקן ולשקוע בנירוונה, בעין. שיטה שלישית, הנצרות, האם חכמים אלה. הם אומרים, הגוף אבוד, הנשמה הצלה. העולם הזה אבוד, העולם הבא הצלה. ברוך השם. לכן אל תשים לב מה שקורה בעולם הזה, רצח, שפל, עוני. העולם הבא ילד. העניים בעולם הזה יהיו עשירים בעולם הבא. אז כדאי להיות. וכן הלאה. והעולם הזה אבוד. העולם הזה מלא עבירות. לא נורא, לא נורא. מה לא נורא מעשה עבירות? לא, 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 לא. אי אפשר לא לעשות עבירות. מותר לעשות עבירות. כן, מי פסק? אותו האיש, יש הנוצרי, הוא פסק שמותר לעבור עבירות. יפה מאוד מצידו. סוף סוף, אדם נורמלי. ביטל כל התורה. הוא לא מתנגד. אפשר לקיים, אז אתה מקבל תוספת. אבל גם אם אתה לא מקיים כלום, יש לך עולם הבא. אם אתה מאמין באותו איש. זה זול, כן? ואיך אם אני מאמין באותו איש? כי אותו האיש הקריב את עצמו בשביל זה. כלומר, אצלנו יש. אברהם מבין, מקריב את עצמו בשביל ריבונו של עולם, ובנצרות האל מקריב את עצמו בשביל האדם. זה מטורפים לדם. אם כן, העולם הזה הוא עולם לא טוב. הוא לא טוב מוסרי, הוא לא טוב גשמי. בקבלה. חבר'ה, בקבלנות גומרים הולכים. חצי ייאוש, חצי הצלה. אי אפשר להציל את הגוף, אפשר להציל את הנשמה. טוב, הבנו. ואנחנו אומרים, אפשר להציל את הגוף ואת הנשמה, ואת העולם הזה, ואת העולם הבא. הכל אפשר להציל. על ידי התשובה. כי על ידי התשובה, יש לאדם חופש אלוקי. מה שאנחנו אומרים, שעם ישראל יש בו חופש אלוקי, גם המין האנושי, עזרת השם, בעזרת עם ישראל, עזרת השם דרך עזרת עם ישראל. אנחנו אומרים, יש האדם משהו אלוקי. הנוצרים התייאשו מזה, ואמרו, אותו האיש יש בו משהו אלוקי. כלומר, סגולת ישראל, שלדעתם נכשלה, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, סגולת ישראל צומצמה ורוכזה באדם אחד. הוא אלוקי. לא נכון. הוא לא אלוקי, עם ישראל הוא אלוקי, ובמובן יותר רחב, נשמעת כל אדם אלוקי. אבל כל אדם ייקח קצת זמן עד שזה יצא. עם ישראל זה כבר עכשיו יכול לצאת. בצד הגויים יש יוצאים מן הכלל. נכון, גם שם יש. חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם, אפילו רוח הקודש. אפילו לפני הנביאים שלנו, נביאים שלנו. אבל זה יוצא דופן. זה לא מספיק לקדוש ברוך הוא. הוא רוצה עם קדוש, ממלכת כהנים וגוי קדוש. וזה אנחנו יכולים. מה, מדינת ישראל היום בבחירות זה ממלכת כהנים וגוי קדוש? סבלנות, סבלנות. מה אתה לוחץ? מה אתה לוחץ?
מידה מסוימת, עם קדוש. יש לי הוכחה. תגידו לפוליטיקאים שמלכלכים את הפה נגד מפלגות אחרות, שבזה הם מתאבדים. כי העם לא אוהב לשמוע דברים כאלה. לא. אם אתה מלכלך על אחרים, הפסדת במאבק. אתה חושב שאם תלכלך על אחרים, יבחרו בך. לא יבחרו. העם לא סובל את זה. אם אתה רוצה שמפלגה תיפול, תיכנס למפלגה ותלכלך. רעיון גאוני, אתם יכולים לקרוא את הרעיון הזה, אבל זה מאוחר מדי כבר, סדרו את הרשימות. אז אתה רואה, שעליו כל המשברים, אנחנו עם צדיק. אם כן, מחשבת התשובה, היא נותנת לאדם מנוחה. אחרת נשקע ביוש עמוק. היא נותנת לאדם ביטחון. התורה הבטיחה לתשובה, שנאמר, ושבת, אומר הרמב״ם, ללכות תשובה, פרק, לא זוכר, חמישי, שישי. זה בטוח שנעשה תשובה. אפשר לעשות תשובה. בלי זה לא יוכל אדם למצוא מנוח. הוא מטורף לכל עבר. הוא מיואש מעצמו. והחיים הרוחניים לא יוכלו להתפתח בעולם. הוא חוטא, אני אבוד, אני חוטא, חוטא. הוא לא יודע שאפשר לעשות תשובה. אם הוא לא יודע שאפשר לעשות תשובה, החטאים נעשים עומסים על האדם, עומסים עוד, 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 עד שהוא קורס. תחת מסע החטאים, קשור לפסקה הקודמת. עקשנות, עקשנות. בסוף הוא מתמוטט. על ידי התשובה, הוא משתחרר מהעומס של החטאים. הוא נקי. הוא טהור. עוד פעם חוטא, עוד פעם מתנקה. יהיו בגדך הלבנים ושמן ראשך יחסר. לפני שאתה הולך לישון, לעשות תשובה. יוצא שמחשבת, כתשובה קדמה לעולם. בלי תשובה העולם לא יכול להתקדם. אבל אדם צריך לדעת את זה, שהעולם בנוי על תשובה. ואז, על ידי התשובה, יש לנו תקווה. גם לפחת, גם אני, גם אתה. גם האומה, גם המין האנושי, וגם כל ההוויה. מה זה כל ההוויה? זה כבר דברים רזיים, שאנחנו לא מבינים, גר זה בן כבש, אנחנו לא מבינים. מה, זה לא יפה שהזאב אוכל כבש. כולם יתעלו. לכן צריך לדעת הדעה עמוקה מאוד ושכנוע עמוק מאוד שיש דבר כזה תשובה ואין דבר עומד בפני התשובה. איפה זה כתוב? ברמב״ם. אין דבר עומד בפני התשובה. יש אפילו אחר כך פרק שכמובן שכחתי איפה שהרמב״ם מונה רשימה של דברים 30-40 שמעכבים את התשובה. אומר הרב קוק, הם מעכבים, אבל אם מתאמצים, מתגברים. איפה זה? לא, לא. הדברים המעכבים את התשובה. לא זוכר 42 דברים. הוא אומר, הרמב"ם אומר, מעכב ולא מונע. כלומר, התשובה בדברים האלה היא בלתי אפשרית. אבל תשובה בלתי אפשרית היא גם אפשרית. כדברי נפוליאון.
בלתי אפשרי, אין מילה כזאת בלקסיקון שלי. אבל בסוף התברר שזה באמת היה בלתי אפשרי, בסוף חיסלו אותו, אבל יש לנו בעיות אחרות. קודם דיברנו על חירות. נפוליאון, הוא נשא את האידיאל של החירות של המהפכה הצרפתית, והביא את זה לכל המדינות שהוא כבש. בזה כל המדינות שהוא כבש חסכו, לא יודע, 100 שנות היסטוריה, כיוון אחר. בין השאר הגיע ליישוב הכי גדול של יהודים בעולם, ברוסיה. אז הייתה מחלוקת בפוסקים. נפוליאון זה טוב, נפוליאון זה לא טוב. יש אמרו זה טוב, יביא חירות. יהיה לנו חירות של דת, נוכל להיות יהודים. חופשי, בלי שהצער גורם לנו צער. אחרים אמרו, לא. אם יהיה לך חירות מהצער, וחירות מהצער, תגיע לחירות מריבונו של עולם. מחלוקת הפוסקים. כמובן, נפוליאון לא שאל, אבל נפקא מינה הייתה לעזור לנפוליאון, או להפריע לנפוליאון. חב"ד הם היו נגד נפוליאון. כשהרבי, כשנפוליאון הגיע לכפר, איפה שגר בעל התניה, הוא ברח, אף על פי שהיה חולה, לקח אפילו נעלי בית, כדי שתאומת נפוליאון לא יהיה נעלי בית, וכיוון שהיה חולה והיה קר ולחבר, דלק את ריאות ומת. הוא מת כדי לברוח מנפוליאון. ושאמרו לו, זה טוב נפוליאון, מחלוק את הפסקים. אמר הרבי האחרון, שהוא שמח מאוד שיש סניפים של חב"ד בכל העולם, אבל הכי שמח הוא שיש בצרפת. הם כובשים בחזרה את נפוליאון, ולכן זה עומד 707, עכשיו מהבית של חב"ד, נכון? נגד צרפת, צרפת בגימטריה, הוא אומר, 707. נו, אתם רואים? אמר שליח חב"ד בצרפת, שני האנשים האלה, הכוונה הרב צוקרמן ואני, הם יעלו חב"ד לארץ ישראל. סוגריים. זה לא נכון. אבל מה שנכון הוא, שכשאנחנו מעלים בן אדם חבדניק, אנחנו אומרים לו, אל תפסיק להיות חבדניק, אנחנו מחפשים לו מקום חבדניק, בית ספר חבדניק, ציבה חבדניקית, עבודה חבדניקית. הוא חבדניק, מה אתה רוצה ממנו? כל אחד יהיה מה שהוא רוצה. אבל אני לא רואה איך הרב צוקרמן יעלה כל יהדות צרפת, כולל החבדניקים לפה. אני מוכן לעזור לו, אבל הוא עוד לא מצא פתרון גאוני. עולים, עולים. באחוזים עולים יותר מכל העולם, אבל מספרים מוחלטים כמעט אף אחד לא עולה. יש שם 500,000 יהודים. מכל הגלויות לא עולים. טוב, זה היה דרך אגב, איך להתייחס לנפוליאון. אז יש אמרו שנפוליאון הוא ניצוץ של משיח בן יוסף. יש אמרו שנפוליאון הוא השטן. הוא, ושמלחמת נפוליאון זה מלחמת גוג ומגוג. טוב, בסוף נפוליאון נפל. היה בעל גיא וגדול. כבש, כבש במהירות עצומה. עכשיו, סיכום דברי נפוליאון, אם כבר הזכרנו את נפוליאון, הוא נפל בקרב וואטרלו, נגד הבריטים. איך הוא נפל? מה קרה שם, בקרב הזה?
נפוליאון הוא היה קצין צנחנים. והצבא האידיאלי, החשוב, המרכזי בעיניו, זה חיל התותחנים. היה משתמש בחיל התותחנים כמו אקדח בידו. מעביר אותו פה, מעביר אותו שם, מעביר פה, מעביר, יורה מפה, יורה משם, וזה בכישרון עצום. כך היה מכריע הקרבות. ובקרב ווטרלי, שהוא תכנן לעשות את זה, כנראה ריבונו שלם החליט שנגמר נפוליאון. מה הוא עשה, ריבונו של עולם? זה דבר קטן. קצת טיפות מים, בוץ, אי אפשר להזיז תותחים. צריך לחכות שהאדמה תתייבש. עד שהאדמה התייבשה, הגיעו כל אויבי צרפת, כל החילות, האנגלים ואחרים, וחיסלו. חיסלו. אתם רואים? איך הקדוש ברוך הוא מכריע הקרבות עם קצת מים. איזה פלא הדבר הזה. אני לא יודע אם הצרפתים הבינו את זה, אחרי תהיו חוזרים בתשובה. כנראה לא הבינו. זה לא אני המצאתי את זה. זה כבר כתוב בספר, שכחתי איזה. ספר עלובי החיים. של ויקטור הוגו. כי זה באותה תקופה אחרי נפוליאון. טוב, עד כאן. מילתא דבדיחותא דהי נפוליאון. אגב, הוא נפוליאון, סתם במה, בעל גאווה. הוא תיקן סנהדרין. אז זה דבר פעם אחרת. הוציא מטבע לכבוד ייסוד הסנהדרין, רואים אותו גבוה, יפה, עם זרי דפנה, ומולו משה רבנו קורע ברך. ובתור בעל גאווה, זה הכישרון. רק על המטבע הזה מגיע לו גיהנום, ושהכל ייפול. טוב, וזה מה שהיה.